אז מה חברים, כאן דוד, דוד וייטי, בערוץ של דוד וייטי, והיום אנחנו באינטרו חדש. אתמול הצלחתי לעלות את האינטרו הזה, אם אני מעלה, יום שישי, יום שבת שלום, חג שמח, חג חנוכה שמח. סליחה שלא העליתי אתמול את האינטרו, היום יהיה את האינטרו. אני רוצה קצת לדבר איתכם פה, קצת זה, עד שזה, כדי שהסרטון הזה לא יהיה קצר. עכשיו תשמעו את האינטרו. סוף סוף עשיתי שעברתי אינטרו חדש, עשיתי לבד אינטרו, הכנתי לבד אינטרו. כן, אז בואו תשמעו את האינטרו הזה, ואולי תהנו ותהנו. תנו לייק וסאב ופעמון, ותשמעו את האינטרו. Ain't nobody really fucking with me like they always saying. All these people hit me up, but I know that they be fake. Gonna grab the lawnmower, finally cut off what you say. ותנו לייק וסאב ופעמון, ויאללה בא.